צהריים טובים. מדינת ישראל נמצאת במלחמה. כפי שהתחייבנו, מיד עם סיום העסקה להשבת החטופים, שבנו ללחימה בכל הכוח, בעזרת השם, עד הניצחון. אי אפשר שלא להביט על הימים שבהם אנחנו נמצאים, ימי החנוכה, ימים שבהם אנו מציינים את ניצחונם של המכבים על היוונים. ניצחון של מעטים מול רבים, ניצחון האור על החושך. המכבים של ימינו, לוחמי צה"ל הגיבורים, המפקדים, אנשי מערכת הביטחון, המשפחות, העורף החזק, אלה שלוחמים ללא חת באויב האכזר. בכל יום אנו שומעים שמות של גיבורים נוספים שנפלו על המלחמה הצודקת והמוסרית הזו של מדינת ישראל, אלה שנפלו במלחמה על הבית. השמות, התמונות, המשפחות, הילדים. אני חוזר עכשיו מהר הרצל, מלווייתו של סגן נתי איתן. אתמול ניחמתי אבלים במשפחתו של ידידנו שר אייזנקוט. יום חמישי הייתי בפדואל אצל משפחתו של לוחם צה"ל איתן פיש. מכל מקום כזה אנחנו יוצאים מחויבים הרבה יותר לצוואת הנופלים ולציוויין של המשפחות, שהקורבן לא יהיה לשווא, שנשלים את המלאכה, נשמיד את חמאס ונחזיר את הביטחון לאזרחי ישראל. אני שולח חיבוק ענק למשפחות הנופלים מהעיר ומהכפר, הפסיפס הנפלא של כל חלקי החברה הישראלית. עם ישראל כואב איתכם ומצדיע לכם. אני רוצה בהזדמנות הזו לשלוח תנחומים מיוחדים לידי השר גדי אייזנקוט ולמשפחתו על נפילת בנו גל, השם ייקום דמו. גדי הקדיש את כל חייו למען ביטחון ישראל, וכעת הקריב את היקר מכל במלחמה על הבית. גדי, עם ישראל כולו מצדיע לך. האויב האכזר נמצא בעזה, נמצא בצפון ונמצא גם ביהודה ושומרון. הקבינט האזרחי בראשותי החליט אתמול לאחר דיון ממושך בו נשמעו עמדות גורמי המקצוע כולם להמליץ לקבינט המדיני-ביטחוני שלא לאפשר להכניס פועלים ערבים מיהודה ושומרון בעת מלחמה. מאוחר יותר הקבינט המדיני-ביטחוני אימץ את ההמלצה ולא אישר הכנסה של פועלים ערבים מיהודה ושומרון. מדינה חפצת חיים לא מכניסה לתוכה את אזרחי האויב בזמן מלחמה. זה נכון בעזה וזה נכון ביהודה ושומרון. כמו כן, החלטתי לקצץ את כספי עזה והתשלומים למחבלים מהכספים המועברים לאבו מאזן בעינה עומדת. כפי שהתחייבתי, לא יועבר שקל אחד לעזה ולמשפחות המחבלים הנאצים. ישיבת הקבינט אתמול מסמנת שינוי כיוון חשוב של ממשלת ישראל. עמידה על ביטחון ישראל והשתחררות מהקונספציה שקרסה, שכסף קונה שקט, ושהאויב ביהודה ושומרון שונה מהאויב ברצועת עזה. שרי הקבינט קיבלו החלטה נכונה למדינת ישראל בעת הזו, למרות עמדתם של ראשי מערכת הביטחון שחשבו אחרת. וזה בסדר, כך צריך להיות. מנהיגות אמיתית צריכה לשמוע את כלל הגורמים, לשקול את מכלול השיקולים ולקבל בסופו של דבר את ההחלטה הנכונה למען מדינת ישראל, במדינה הדמוקרטית, הסמכות והאחריות של הדרג המדיני. התיקון לתקציב המדינה לשנת 2023, עם אותה תוספת לצורכי המלחמה בצבא ובאזרחות, יאושר בעזרת השם השבוע בקריאה שנייה ושלישית בכנסת. לצערי, אנחנו עדים היום לקמפיין הסתה נוראי כנגד ההתיישבות והמתיישבים ביהודה ושומרון, בשל דרישה שלי להעברה של 400 מיליון שקלים לחיזוק הביטחון, מרכיבי הביטחון וההגנה על היישובים ועל ישראל הקטנה. כן, יהודה ושומרון היא רצועת הביטחון של מדינת ישראל כולה. הקמפיין הזה מצטרף למסע הסתה נוראי שמתרחש כאן מאז שמחת תורה, מאז השביעי לאוקטובר, שבמסגרתו חצי מיליון אזרחי ישראל תושבי יהודה ושומרון מואשמים באחריות לטבח הנורא שביצע חמאס בדרום.
הדבר היחיד שיש לי לומר בעניין הזה, הוא תתביישו לכם. תשפו אלו עיניים מול עשרות האימהות והנשים של הנופלים מההתיישבות, שנפלו על הגנת תושבי העוטף ומדינת ישראל בחודשיים האחרונים. המחיר האיום והנורא שמשלם את ההתיישבות בקורבנות הוא גדול לאין ארוך ממשקלה באוכלוסייה. נגדם אתם מסיתים? בהם אתם מטילים דופי על הדרישה הבסיסית להגן על חייהם מול האויב הערבי? יש מישהו שלא הבין שבשביעי לאוקטובר המציאות השתנתה? תרחישי הייחוס והאיום השתנו וצריך לתת מענה לחצי מיליון מתיישבים בלמעלה מ-100 יישובים? לאן הולך הכסף הזה? לכיס של מישהו? יישובים שבחודשיים האחרונים מרבית הגברים שלהם מגויסים ולא בבית, ובבית נמצאות נשים וילדים לבד. וכן, אדם שלהם לא אדום פחות מאדם של כל אזר אחר במדינת ישראל. הם צריכים לקבל גדרות ומצלמות וכיתות כוננות ושכפצים ומקאמים וכבישי מילוט. הכל כמובן בתיאום מוחלט עם מערכת הביטחון. אני קורא לכל ראשי המפלגות, כולל ראשי האופוזיציה, תתענו על עצמכם. תגנו את הקמפיין הנורא הזה ותתנצלו. תתנצלו לפני משפחות הגיבורים. אני רוצה משהו אחד קטן וחשוב. ופניתי עליו לראש הממשלה ולשר הביטחון ולשר הפנים, ואני לא ברור לי אם הסיפור הזה מובן עד הסוף. תראו חברים, 62% מהמתמודדים ובעלי התפקידים בבחירות המוניציפליות של מפלגת הציונות הדתית מגויסים למילואים בחודשיים האחרונים. אני לא יודע מה קורה במפלגות אחרות, אני בטוח שכולם מגויסים למערכה, אבל אי אפשר. ואין שום הצדקה דמוקרטית לפגיעה כל כך קשה בזכות להיבחר. אנחנו בדמוקרטיה, ולדמוקרטיה יש כללים, וזו רמיסה גסה של כללי המשחק. מנכ"ל המפלגה שלי נמצא כבר חודשיים בלחימה, אגב, בתוך עזה עכשיו, כך רוב הנציגים שלנו בערים השונות. אין שום התכנות לקיים בחירות מוניציפליות תוך כדי המלחמה. לא הזכות לבחור ולא הזכות להיבחר. אני לא מבין את ההתעקשות. אין שום סיבה בעולם שלא נחזור לכאן לכנסת, נדחה את הבחירות בחודשיים נוספים אחרי המלחמה. זה עוול גדול לציבור שלי, אבל עוול גדול לציבור המשרתים כולם. אני קורא לשר הפנים לחזור לכנסת, לחוקק דחייה נוספת בבחירות עד אחרי המלחמה. עת לכל. תודה רבה.